פישר. יוצא טל דן לדייקואן קוק, זה הטווח של האיש הזה, כל אירופה וכל העולם יודעים. 0 מ-7 עד כה. זהו וויטי דרך פישר, פנוי לחלוטין, קודם החתים מהבלטה הזאת, לא פעם נוספת מול מנקו. פישר, בום. גוט, לימונד, קצת מוסס בקליעה שלו. הנה, שלשה שנייה, העונה לרביב לימונד. כשראינו זה הטעם ולכן זו רק שלשה אחת. אז הנה גוט, השאיר את הכדור להולוול, מרחוק. וואו, איזה מטווח של נס ציונה. הולוול, גוט. משגר, הוא מדייק. פישר הולך לדקואן קוק. לימונד לעוד אחת מרחוק, רביב לימונד בקונצרט שלשות. פישר, נגמר לו הכדרור, ספק מזיז שם שתי רגלי ציר. גוט מרחוק, בום. ערב גדול דקואן קוק עד עכשיו. גוט מחזיר לו את זה, ישגר שוב מהפינה. יש גבול לכל תעלול. לא מזיז את רגל הציר, גוט מקבל מסירה בינונית. עכשיו חייב לקחת בעצמו. וואו, גוט כבר הוכיח לנו ש... זה הולך ומחמיר, רביב לימונד. אחד מערבי הקליעה באפריל 2007 בנהריה תחת אריאל בית הלחמי. עברו מאז עידן ועידנים. גוט, וואו, מה קורה הערב לנס ציונה באווירת גולדן סטייט של הימים הטובים. עוד שלושה אמרנו, הפעם הולוול. פיצ'ון, לימונד, גוט. לא מסוגלים להחתיא. נס ציונה, ברוכה הבאה וסי. וואו, וואו, מה עושה כאן גולן גוט בערב הזה שמקבלת פה מעלומה קשה. בן צבי מאבד את כל הביטחון שלו היום. עכשיו שלושה עם אפשרות של שבת, ושבת חברות וחברים צולף מרחק.